אינפו, צילום סיב אופטי. אני בחוץ. אתה בחוץ? כרגע. שטוב יפה. שטחנו איזה מסעית מה... איך לגשת. כן, יש לו כמו מייחה. זאת הבעיה שלו. בואי תראה, יש לך פה שקיעה בקו. שקיעה? כן, בואי, אני מציע שתצלמי את זה גם. תראי, תחזור רברס קצת. תחזור רברס. שימי לב, תחזור רברס, רברס, רברס. שימי לב לקוטר. עוד אחורה, אחורה. עצור. תשימי לב פה לקוטר. שימי לב, איך קוראים לגברת? גאולה. גאולה, תראי, שימי לב לקוטר של הצינור פה. הקוטר, הגודל שלו. עכשיו ארתור נכנס, כנס, תשימי לב מה קורה פה. פה היה לך מעיכה, אולי טרקטור בגינה, אולי רעידת אדמה, תשימי לב, תראה מה קורה פה? הצינור פשוט מת. צריך לעשות ניתוח למערכת, מרחק של 7.5, כמה מרחק? 4.70, פחות או יותר, תקנפס מידה נכונה, ופה צריך להגיע 4.70 לחפור, לעשות ניתוח, להוציא את הקו. את רואה לך צינור מעוך? השפחים לא יכולים לעבור, בגלל זה יש לך סתימה. זה לא שורש, זה פשוט סתימה, מעיכה של הצינור. תיכנס לאט, כנס לאט, כנס. זהו, לא עובר. לא עובר פה, עד פה. הנה, מצאנו את הבעיה, בסדר גמור, עצור רגע.